מוצאי שבת, יחול יום ירושלים. יום ירושלים. מוצאי שבת זה. בסדר, עכשיו אני אעלה כמה בעיות, צריך לפתור אותם עד הסוף בעניין ירושלים. אצלנו זה חלק ופשוט, ירושלים עיר הקודש, אתה יודע את זה, עוד מעט נראה מאיפה אתה יודע את זה, מי אומר שזה עיר הקודש. אבל ירושלים עיר הקודש, אומרים את זה בתפילות כל הזמן, מקדש מלך עיר מלוכה, אתה אומר את זה מלכה דודי גם כן. לא יודע, עשרות מקומות, בסדר. אני רק רוצה להבין, מה פרוש ירושלים קדושה? מה היא קדושה? מה יש שם? אתה תגיד לי, יש שם בתי מקדש. כל אחד יגיד לי את זה תכף. בתי מקדש היו שם, מה זה? לכן העיר קדושה. רגע, מה היה לפני שהיו בתי המקדש? מה היה ירושלים? היה הרמוריה. מה הרמוריה? אז מה? איזה קדושה יש לו? ב', יש לי שאלה עצומה. תגיד לי, תראה לי בתורה, בתורה. אין ירושלים. אין ירושלים. לא כתוב בכלל ירושלים. חוזרים על קיצנת. שמת לב, לא מוזכר ירושלים בתורה. אני שואל אותך למה. מה זה? עיר הקודש שלנו לא מוזכרת בתורה. שמעת? רבוני. עד שדוד קנה. לא מוזכר. אתה מבין את זה? לא מוזכר בתורה. הם אמרו כדי שהגויים לא ירס... מה הגויים? עזוב את הגויים. אני מדבר על היהודים, עלינו. כדי שהגויים לא... עיר הקודש שלנו תפתח את התורה, אין ירושלים. איך זה יכול להיות? כדי ש... רק מאז שדוד קנה את המקום, אז זאת אומרת, לפני זה היא לא הייתה קדושה. ככה אתה אומר. ככה אתה אומר, מה? לא קדושה, אמרתי, לא מופיעה בתורה בגלל זה. למה לא מופיעה בתורה? עיר הקודש, בונה, עיר הקודש. לא היה ראוי שזה יהיה בתורה, אני שואל אותך. מקום בתורה צריך להיות, תתחיל עם התורה. זה לא קשה לך כל השנים, השאלה הזאת. לא, אוקיי, זה באמת... באמת, אז אתה... תנסה למצוא תשובה על זה, אבל. לא, לא, אני לא זורק סתם שאלות כאן. כתוב על כיצדק מלך שלם. שלם, זה לא ירושלים, אני יודע מה זה שלם. יש רמזים, ירו, הר המוריה, זה חלק מירו בעצם להגיד, ושלם מתחבר ביחד, אבל זה לא כתוב, תשמע, זה, אתה מנסה לחבר לי אותיות מפסוקים. אבל אז... יש טשטוש היום, יש טשטוש בזה. גם בהכרה העצמית שלנו, אנחנו עכשיו... אנחנו גם לא נוקרים ירושלים, אני יודע. מה יותר חשוב, יהודים או ישראלים? מי אנחנו? מי אני? נכון, זה טשטוש בכל, בסדר. בתור ילד, שהייתי, היו לי קרובים בירושלים, אז היה תמיד שמחה ומשהו מיוחד להיות בירושלים. אני יודע, נו. זה בתור ילד. נכון. אז משהו... תראה, אני רק מעלה את הבעיות, אני לא... נראה מה זה. איך יכול להיות? איך יכול להיות ירושלים על הקודש בכתובה בכלל בתורה? לא כתובה, גמרנו. אז מה, אז יכול להיות שלא הייתה עיר כזאת, או שלא הייתה קדושה, או ש... אתה מבין, לא יודע, מה ההבנה שלנו בעניין הזה בכלל כאן, כל הכל ירושלים. טוב, עכשיו אני שאלת השאלה השנייה, שכמובן זה עוד מעט נראה את הפוסקים, מה הם אומרים על זה. תגיד לי, אני מבין שדוד בנה שם, דוד שלמה, בנו את בית המקדש שם בירושלים, בסדר. היה מקדש ראשון ונחרב, מקדש שני ונחרב, אז אני יכול להבין, בסדר, היו מקדש, אולי המקדש נתן קדושה לירושלים, יכול להיות. רגע אחד, נחרב המקדש, אז איזה קדושה נשאר בירושלים? איזה קדושה נשאר? אין בתי מקדש. היום, מה היום, למה היא קדושה היום? מה יש היום? אין שם כלום. שואל אותך, מה ירושלים? נחרבו בתי המקדש, אם זה מה שמוריד את הקדושה, אז אין בתי מקדש, לא יודע. אז הרמב״ם יש לו כאן דעה, תכף יקרא את הרמב״ם בפנים. שבתי מקדש, אני אקרא את זה את הרמב״ם, שהשכינה ירדה עם בתי המקדש, היא כבר נשארת שם לעולם. זה דעת הרמב״ם, רוב הפוסקים הם פוסקים כמו הרמב״ם. בסדר, אז אני שואל אותך בסדר, אתה אומר ככה, יש לי שאלה אליך, תגיד לי, בגלל שהשכינה ירדה, אני גם לא מבין את זה עד היום, תגיד לי, הר סיני קדוש? הר סיני במידה הר סיני, היום, אם אנחנו נדע איפה זה הר סיני, ערבים טוענים שהם יודעים איפה זה הר סיני. הם קוראים לזה ג'אבל מוסא, יכול להיות שזה הר, לא יודע. היינו שם. הם אומרים זה הר סיני, זה יכול להיות, לא יודע, אני לא יודע, לא כן, לא, לא. אני שואל אותך. הנוצרים אומרים ג'אבל מוסא. ערבים אומרים, לא, ג'אבל מוסא זה ערבים. ג'אבל מוסא, הר משה. שזה משהו שם יחד. זה יכול להיות שזה הר סיני, אני לא יודע. בסדר. אז תגיד לי, אתה יודע שיש איזה קדושה על הר סיני? היום, לא, יש קדושה על הר סיני. אין שום קדושה על הר סיני, איזה קדושה יש על הר סיני? נו, אז אם הייתה שם שכינה, מתן תורה היה שם, וירד אלוקים על הר כתוב שם, נכון? אז הרגע הזה, אז איפה הקדושה נעלמה? אתה אומר לי, בתי המקדש נחרבו, הקדושה נשארה, ככה אני מנסה להגיד לך. למה הר סיני, זה אין לי תשובה לשאלה הזאת. למה הר סיני זה לא קדוש? אם הסיבה היא השכינה, אז מה קורה עם הר סיני? לא יודע, אני לא יודע. בזמנו.
בזמנו היה קדוש. אז תגיד בית מקדש, גם בזמנו היה בית מקדש, היה קדוש. יכול להיות שהשכינה... תגיד על הרב אוריה אותו דבר, בזמנו היה קדוש, אין בית מקדש, זה לא קדוש. יכול להיות שהשכינה נמצאת עדיין בהר סיני, בגלל זה אנחנו לא יודעים את מקומו. לא, ואם נדע את מקומו גם זה לא קדוש. כתוב שם שמאז שניתנה התורה, הוא אמר להם שובו לעליכם ונגמר, ההר הזה לא... בהתחלה אסור לגעת בהר בכלל. כן. על תיקומו כתוב שמתי מתן תורה אסור לגעת בהר סיני. הימים. ברגע שנגמרה מתן תורה, נגמר מתן תורה, נגמר. אז למה נגמר? היה שכינה שמה. מה ההבדל בין הר סיני לרב אוריה? תודה רבה שמואל. זו שאלה שאני לא אפתור אותה, השיעור הזה, אני לא יודע, תחשבו. לא יודע למה כתוב... לא, אל תביא, אין צורך. איזה רב אחד ניסה להגיד. אז זה אמרה חסידית מה שאני אומר עכשיו. הוא ניסה להגיד, אתה יודע למה הר המוריה זה קדוש עד היום, והר סיני לא קדוש? כי בהר המוריה, לפי המסורת שלנו, גם לפי הרמב״ם, היה עוד משהו. היה שם עקדת יצחק, על ההר הזה. מקום שיהודי מסר את נפשו, שם נשארת הקדושה. אז ככה רב אחד ניסה להגיד, זה הבדל. הר סיני לא מסרו נפש שם, היה הר סיני. השכינה הייתי ירדה שם, ניתנה התורה, בסדר. בהר המוריה היה משהו אחר, היה אחד שמסר את נפשו בכלל על קידוש השם, זה יצחק. אז מקום שיש מסירות נפש, שם הקדושה נשארת. ככה ניסה להגיד את ההבדלים בין הר סיני להר המוריה. עכשיו כבר תחשוב אותה הבדל, מה ההבדל? אני משאיר את זה פתוח. הוא לא עושה את נפשו, הוא היה מוכן למסור את נפשו. מוכן, נכון, מוכן למסור את נפשו. בסדר, כמעט שחטו אותו שם. מה זה מוכן? היה מוכן, בסדר. כתוב בפירוש שהשכינה נמצאת בכותל המערבי כל הזמן. נכון, למה בהר סיני לא נמצאת? מה ההבדל בין הר סיני להר המוריה? מה ההבדל ביניהם? למה הר המוריה קדושה נשארת, הר סיני אין קדושה? זה לא בישראל. אני משאיר את השאלה הזאת פתוחה, אני לא יודע. אמרו גם שהיה מעבר. השאלה, עוד שאלה, למה היא נמצאת? זו השאלה, למה היא נמצאת? לא, אבל לעצם עובדה שהיא נמצאת. זה כתוב ככה, אבל למה זה? אבל למה זה? אתה לא מסביר למה? זה בסדר, אבל פאק אומר שזה... זה כתוב, נכון? זה כתוב. בגלל זה, זה כתוב שלנו, בסדר. יש גם דעה שהיה מעבר ממערת המכפלה להר הבית. אני מעלה לך שלא סביב ירושלים, אתה חושב, זה בכלל לא פשוט כל העסק, שירושלים. בית, אני שואל אותך היום שאלה אחרת, שדיברתי על זה בשנה שעברה פה, לפני שנתיים, זה רשום בהקלטות. תגיד לי, טוב, ירושלים קדושה, מה קורה עם כל השכונות שסביב ירושלים? לך היום סביב ירושלים, יש לך שם, מה קורה היום? יש לך את העיר העתיקה, בוא נגיד תכף נדבר מה זה העיר העתיקה, איפה הגבולות שלה? מה זה? טוב, יש העיר העתיקה, ירושלים, שבמרכז שם זה הר הבית, בסדר? אבל יש לך סביבות ירושלים שכונות, כל השכונות החדשות זה ענק, משהו ענק שם. פורים יוכיח. פורים, אז פורים, פורים רגע, אני שואל אותך שאלה, איזה קדושה יש בשכונות האלה? פורים יוכיח. מה פורים, מה פורים? אתה קוראים מגילה בבית וגן עדיין. נכון, אז אני שואל אותך גם על פורים, אותו אותה שאלה. איזה קדושה יש בשכונת ארנוף? עכשיו אני אצטופס שם שכונה, או סנדריה, לא יודע מה. איזה קדושה? תקדיר לי, אז האם יש קדושה בירושלים החדשה? אם לא, אז מה עדיף לגור שם שמגדורים? עובדיה יוסף נמצא שם. רגע, מה עדיף ירושלים על גדורים או על תל אביב? מה זה עדיף? כתוב ארץ הקודש, מה פשוט? רגע, אתה מדבר על ארץ ישראל עכשיו, אני מדבר על ירושלים, חכה. אני תכף אגיע לארץ ישראל. זה הר ציון, הר ציון. מה הר ציון? מה זה אומר? אבל הר ציון, אני שואל אותך, השכונות שלא הר ציון. מסביבות ירושלים יש שכונות ענקיות. אתה הולך לגור שם, זה מצווה לגור שם, אולי לא, אין קדושה, אני לא יודע מה. מה השטח הזה? איזה קדושה יש בשכונות, לא בעיר העתיקה? העיר העתיקה אני יכול להבין, היה שם בית המקדש, היה חומה שדוד עשה, יש שם חומות עתיקות, אתה יכול להבין, בתוך החומות, בסדר, אני מבין. עכשיו, אבל מה השכונות החדשות האלה? מה? ובית, שים לב, כל גדולי הדורות האחרונים שאפו כן לגור בירושלים, גם לא בתוך העיר העתיקה. תראה, אני אקח את הרבנים, הרב קוק, לא רק, הגדולי האחרונים רוצים לגור בירושלים. כל החבר'ה האלה באים לירושלים, הם שואפים לגור שם לפחות. מה אתה מת לגור שם? מה יש? תגור בגדורים. מה ירושלים עדיף על גדורים על תל אביב? מה זה עדיף? מה, איזה קדושה יש? יש שם שלג. מה? יש שם שלג בתל אביב. מה אתה אומר? יש למעמד, היה בית המקדש שם. איפה היה בית המקדש? בתוך העיר העתיקה, אבל אתה הוספת פתאום שכונות ענקיות, מה זה? מה זה השכונות האלה? מה זה שייך לקדושה בכלל? אני שואל אותך, מה יכול להיות? תגיד, מה יכול להיות? אני רק מראה לך בעיה שהאחרונים דנים בזה, אני לא ממציא שאלות של עצמי עכשיו. איזה קדושה יש? מה? עוד מעט אני אתחיל מההתחלה להסביר מה זה קדושת ירושלים, לפי הרמב״ם, לא לפי הרמב״ם.
אבל אם אין לך, זרוק לך בעיות שאחרונים, דע לך, היה הרב ראשי של תל אביב פעם, ואחרי זה הרב ראשי, הרב אונטרמן, אני הכרתי אותו ושמעתי אצלו הרבה שיעורים. הרב ישראל יהודה אונטרמן, הרב של... הוא עבר לירושלים. אחרי זה הוא היה רב ראשי לארץ ישראל, הוא היה רב ראשי בסוף. הוא יש לו ספר, שבט מיהודה, יש לו ספר כזה. הוא דן בנושא שאני אשאל אתכם עכשיו, יש לו שוט ענק. הוא מנסה למצוא איזה קדושה יש בירושלים רבתי. לא בעיר העתיקה, איזה קדושה יש שם, מה יש? פעם סיפרתי לכם שמישהו בא לשאול את הרב אוירבך, זצ"ל, רב שאול זן אוירבך, הוא שמירת שבת כהלכתה נכתב על סמך התורות שלו. הוא רצה לקנות קבר, אתה שומע? יהודי הלך למות שם, רצה להכין לעצמו קבר. הוא בא לשאול את הרב אוירבך, איפה לקנות קבר? מה אתה ממליץ לי, כבוד הרב? יש בית קברות סנדריה, בירושלים, אתם יודעים איפה זאת. יש בית קברות בקריית שאול, שזה, בגבעת שאול, שזה הבית קברות המרכזי שלנו, בכניסה לירושלים. אז הוא שאל את הרב, מה אתה ממליץ לי, איפה לקנות קבר? בסנדריה או בגבעת שאול? שאל אותו, אני, כסף לקנות קבר בהר הזיתים לא היה לו, שם זה הרבה כסף. הקברות עולות שם הרבה כסף, היום קשה לקנות שם קבר. אבל הוא שאל אותו, איפה? מה פסק לו הרב אוירבך? בסנדריה. למה? כיוון שסנדריה יותר קרובה לעיר העתיקה. אתה שומע שמה סקרו? לא, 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 אתה רוצה להיות קבור, תהיה קבור משהו יותר קרוב להר הבית. מה יותר קרוב? הוא עשה לו חשבון שם. סנדריה זה בדרך לכותל, אתה יודע איפה זה סנדריה? כמה קילומטרים טובים. כן, אבל זה יותר קרוב מה ש... זה בגלל... הוא בכניסה לירושלים בכלל. זה בגלל המרחק במחילות. כן, זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא אמר. מי אמר? למה? הוא אומר, לא זה אבל, מה עדיף? אז פתאום אתה רואה מן השקפה כזאת שבאמת יש עניין, יש עניין, זה כותב החתם סופר בפירוש, יש עניין לגור מה שיותר קרוב לבית המקדש שהיה שם. יש עניין כזה, יש עניין מה שיותר קרוב שם. אני הבאתי לכם בשנים קודמות כאן שוט חתם סופר, שחי באונגריה לפני כמה, 150 שנה, משהו כזה, חתם סופר. יהודי, תלמיד שלו, רצה לעלות לארץ ישראל. רוב השבות שלו, תשמע, קראו רב אמרם, היה לו תלמיד רב אמרם, אמרו שהיה גאון גדול. בא לחתם סופר, אמר לו, תשמע, חתם סופר, אני רוצה לנסוע לארץ ישראל, לקנות שם בית. איפה לגור? איפה אתה ממליץ לי לגור? יש לי, אני עולה לארץ. אמר לו החתם סופר, תקנה מה שיותר קרוב לבית המקדש, שם תקנה. הוא הסביר לו, תראה, למה, מה הנימוק של החתם סופר? הוא אומר, זה שער השמיים. שמה, גם אתה רואה את זה בתנך, התפילות עולות משמה למעלה. התפילות עוברות דרך הר המוריה. שלמה אומר את זה כאן, והתפעלו לך כל העמים, לא רק היהודים. כולם התפעלו דרך, זה נכון, אתה רואה את זה גם היום. כולם רוצים שם להתפלל, כל הדתות. התפילות שמה, הוא אומר, זה שער השמיים, כך הוא פסק לו. אתה יודע מה, אתה איך, איפה לכנות דירה, תקנה שמה. זה החתם סופר, אז גם הוא גם מבין, תראה, אתה עולה לארץ ישראל, אל תגור בקדומים, תגור, תנסה למצוא שם. אל תבינו מדבריי, זה לא שלא לגור בקדומים, אתה צריך ליישב את הארץ, אתה לא יכול להגיד שכולם יגור בירושלים. למה לא? אז לא יהיה ארץ ישראל, היא לא תהיה מיושבת. כולם רוצים בירושלים, מה יהיה עם קדומים פה? רק אני שואל שאלה, אתה רואה לבד שהשקפה שלהם, גם ירושלים, תשתדל להתקרב מה שיותר. אז אם תשתדל להתקרב מה שיותר, יכול להיות שגם ירושלים רבתי, מה שאני מדבר, מסגלות ירושלים, אתה מתקרב, תשמע. אני שואל אותך על השכונות האלה סביב ירושלים, יותר קרוב לעיר הקודש, לקדושה שלה, תוך הנחה שהעיר העתיקה ודאי קדושה. על זה אין מחלוקת. תבין, אני שאלתי בו כמה שאלות, אני שאלתי למה ירושלים לא מופיעה בתורה בכלל, אין ירושלים בתורה, אין דבר כזה. עיר הקודש שלנו לא מופיעה בתורה, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות דבר כזה? יכול להיות, ככה זה. ובית, עכשיו אני אנסה לנתח מה הקדושה של ירושלים, ממה זה נובע בכלל, מה זה קדושת ירושלים? ואם כבר קדושת ירושלים, אתה תגיד לי, בתי המקדש היו שם, אז בתי המקדש נחרבו, למה זה קדוש עכשיו? בשביל מה? אין בתי מקדש, אז מה קדוש? מה קדוש שם? תגיד לי, מה קדוש? השכינה, שאלתי קודם, אז למה בהר סיני השכינה הסתלקה? והיא לא מסתלקת מעל המוריה?
רגע, רגע, לא, אתה אומר, אתה אומר, בהר סיני כתוב, השכינה אחרי מתן תורה הסתלקה משם, אין, הר לא קדוש היום. זה לא שאלה, הרב, זה לא קדוש, אין בתי מקדש, אין כלום, מה זה קדוש? זה רצונו, התברך. רצונו, טוב, זה תמיד אתה יכול להגיד, רצונו, התברך, אני לא מבין. זה עובדה שזה נמצא. אתה אומר לי, אני לא מבין, אני לא מבין כלום, לא מבין למה זה ככה, זה רצונו. זה לא ככה. אתה צודק, גם אני ככה, לא מבין כלום, את השאלות שלי אני גם לא מבין. אני מעלה לך שאלות שאני לא מבין. לא את הכל פתרתי, לא יכול לפתור את ה... לא יכול. רק אני זרוק לך שאלות, אולי אתה תחכים אותי, תגיד את התשובות, תגיד אתה. הנה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, יש פה הרבה. אבל אין מקדש היום. שם עלו שבטי המקום, שם עלו שבטי העבר. נכון, נכון, רגע, אבל היום אין מקדש. אז מה זה קדוש היום? בשביל מה קדוש? מה אתה מחפש שם בכלל? גם בזמן שאברהם אבינו ויעקב אבינו הלכו להרמוניה, לא היה מקדש. אני שואל, רגע, אז תסביר לי, אז מה היה? מה היה שם? היה מקום. היה מקום. גם מקום שהשם ציין אותו, שזה יש לך שם. איפה השם ציין אותו? תראי לי איפה השם, אתה לא מראה לי, איפה השם ציין אותו? זה אברהם אבינו. לא, מה ציין? כן. אתה יודע מה, בתורה כתוב, תקשיב טוב, תראה, בספר דברים, זה כתוב כמה פעמים. שאל, נכון, אל תקריב קורבנות בכל מקום, רק במקום אשר יבחר השם, שם תקריב. אבל לא כתוב מה המקום שהשם בחר, לא כתוב בתורה, איפה זה? רגע, יש סוגיה שלמה בגמרא על זה, את מה לא מבינה את זה בכלל? מה זה המקום אשר יבחר השם? איזה מקום הוא בחר? איך הוא בחר? הוא בחר את ירושלים? תראה לי איפה הוא בחר את ירושלים. מי בחר את ירושלים עיר הקודש? מי בחר אותה בכלל? המקום אשר יבחר השם. אתה יודע, ראיתי בספר התורה של השומרונים, בארגריזים, איפה שכתוב המקום אשר יבחר, הם שינו ארגריזים. נכון, אני אומר, זה המקום שהוא בחר, מה אתה חושב? הם שם, הם שם שינו במקום. לא, למה בתורה לא כתוב? לך תחפש את המקום הזה, לך תחפש אותו. אגב, יש סוגיה שלמה בגמרא על הנושא הזה, והגמרא בסוף מסיקה שבאמת דוד, דוד הרי היה מלך מחברון כמה שנים, אחרי זה הוא העלה את הכל ירושלים. אולי ספר התורה העלה, ושלמה בנה את בית המקדש שם. עכשיו כתוב שם שמה שדוד עשה, הכל היה על פי נביא, זה הגמרא. בלי זה אני לא מבין את זה. איך הוא ידע לקבוע איפה להקים את בית המקדש? איך בתורה לא כתוב את המקום, המקום אשר יבחר השם. איפה המקום? לא כתוב בתורה. לא כתוב. הארכיאולוגים אומרים שהאלה שם המקדש כנעני. הם אומרים, בסדר, אני לא נכון מה שהם אומרים. איך אתה יודע איפה המקום? לא כתוב בתורה איפה המקום. איך אתה יודע? לא כתוב. אלא מה אומרת הגמרא, אנחנו הרי הולכים לפי הגמרא, אתה יודע. כל מה שדוד עשה, זה היה על פי נביא. יש שם גם הורים ותומים, עוד מעט נקרא את הקטע בגמרא, שהיא מדברת על הנושא הזה, סוגיות שלמות בגמרא. לא ברור כל העסק, איך המקום. עכשיו ככה, עכשיו עד כאן, זה שאלות שזרקתי לכם פה על ירושלים. מה הקדושה שלה ואיך זה מתחיל, ומה הקדושה מחוץ לירושלים, אם זה קדוש בכלל. עכשיו בואו ננתח, עכשיו תראו. דיברתי, אני עובר רגע אחד לדבר על ארץ ישראל עכשיו. יש ירושלים בתוך ארץ ישראל, עכשיו ארץ ישראל עצמה, גם כן קדושה. עכשיו, מאיפה אני יודע שהיא קדושה? ארץ הקודש. כן, אבל מה קדושה, איזה קדושה יש בארץ ישראל? מה הקדושה? מאיפה התחילה הקדושה של ארץ ישראל? איפה זה מתחיל בכלל? מאיפה מתחילה הקדושה של ארץ ישראל? מי החליט ש... מה היה לפני זה? לא קדושה. אני שואל אותך, הרי תענה על זה, מה היה לפני זה? אומן נכנסו על זה, נכון. נכנסו לארץ, אז קידשו את הארץ. מה היה לפני שנכנסו לארץ? הארץ לא הייתה קדושה, לא כלום. אז אני שואל אותך שאלה, אם לא... הייתה קדושה. הייתה קדושה? מי קידש אותה? אל תקיא אותה בדברים. מי קידש אותה? מי החליט שהיא קדושה? מי החליט? איפה היא? בבית בין הביתרים. כן, הוא ייתן לך את הארץ, בסדר. לא רק זה, אל תקיא אתכם. אני שואל אותך שאלה, הוא אמר שנכנסו לארץ, זה נכון, זה נקרא קדושה ראשונה, קדושה שנייה, אני אדבר על זה תכף. תראה, יש לי עוד שאלה על ארץ ישראל עכשיו, בסוף אני אחזור לירושלים, זה הכל תלוי אחד בשני כאן. תגיד לי, תראה בתורה עכשיו, שאתה תקרא סיפורי התורה. למה היה חשוב למשל ליעקב, אל נא תקברני במצרים? הוא קורא ליוסף, לא רוצה להישאר פה. תקבור אותי בארץ ישראל, מה חשוב לו להגיע לארץ ישראל? מה זה ארץ ישראל? נשמע להגיע לארץ ישראל. אם הקבר שלה יהיה שם, הם יישארו שם. כן, אתה אומר סברות שאומרים אותן, אולי הם יישארו, הוא לא רצה שיעשו אותו אליל שם, לא יודע. תגיד לי, מה חשוב שהתורה מספרת שיעקב הגיע כאן לידינו לשכם, ואי כן חלקת אדמה הוא קנה שם, מה שנקרא קבר יוסף, הוא קנה את האדמה הזאת, מה כל כך חשוב שהתורה מספרת שהוא קנה פה חלקה? למי זה חשוב?
יעקב קנה מגרש, בסדר, כל כך חשוב, זה מצווה כזאת, קנה מגרש, אתה גם קונה מגרש מקדומים, מקים פה בית, אז מה, קנית מגרש. והתורה מספרת סיפור כזה, הגיע לפה, קנה, והיא קנה חלקת שדה, יפה מאוד. נשמע, מה החשיבות של זה, תגיד לי? בא, תדע מי בא, מי זה אומר את זה, האבן עזרא, נדמה לי שזה האבן עזרא. בא האבן עזרא ואומר, תדע מה חשוב? התורה מספרת, תדע לך, שמי שקונה חלקה בארץ ישראל, כאילו קונה חלקה בעולם הבא. ככה הוא כותב, תהיה את האבן עזרא, איזה המילים שלו. התורה מספרת לך, הקונה חלקת אדמה בארץ ישראל, כקונה חלק בעולם הבא. אם אתה קונה בית, זה עוד הדבר? כן. מצווה לקנות פה, מצווה לקנות פה את האדמה הזאת. ככה כותב האבן עזרא, אז מה זה חשוב? זה חשוב. קיצור, כל האבות האלה, אבותינו, השתוקקו להיקבר את ישראל. גם יוסף אומר אותו דבר. תלו את עצמות האלה שם. תקברו אותי שם, כולם. זאת אומרת שגם לפני שנכנסו לארץ, אז ידעו כבר שאת ישראל, זה המקום מנוחד שהשם בחר. ככה צריך להסביר. אנחנו רוצים להיקבר שם, רק שם. כל אבותינו, למה? מה משך אותם? זאת אומרת, לארץ ישראל יש פה שני דברים שמדברים על קדושה. זה גם על ירושלים זה ככה, וגם על ארץ ישראל זה ככה, תדע לך. יש מה שנקרא קדושה סגולית. סגולית זה נקרא מעלה של ארץ ישראל. זה יכול להיות מבריאת העולם, אני לא יודע. אלוקים החליט שהארץ הזאת תהיה הארץ שלנו, זה הארץ שהוא בחר. גם הבחירה הזאת היא מתי שהוא ברא את הארץ הזאת. הם ידעו את זה כבר, אבותינו ידעו את זה, לכן הם השתוקקו להגיע למקום הזה. פה אנחנו רוצים להיות. אברהם קונה את מערת המכפלה, הוא מחפש פה שטח בארץ ישראל, מגיע לחברון, בסדר? רוצה פה דווקא, רוצה את השטח הזה. מה יש לו בשטח הזה? מה? ידעו שיש כאן סגולה בארץ הזאת, זה נקרא קדושה סגולית. זה דבר אחד. דבר שני, יותר מאוחר, יש כאן קדושה מסוג אחר על ארץ ישראל. זה קדושה לגבי קיום מצוות. יש מצוות מיוחדות שהן רק בארץ ישראל. הן לא מחוץ לארץ. אתם יודעים, כל המצוות שתלויות בארץ. נגיד מעשרות, תרומות, זה הכל בארץ פה. שביעית, זה בארץ, בתורה. זה נוצר הרבה יותר מאוחר. זה לא תלוי בסגולה הטבעית של ארץ ישראל, שבימות עולם השם בחר את המקום הזה למקום קדוש. זה כבר תלוי שישראל נכנסים לארץ, שרוב הישראל עולה לארץ, אז מתחילות המצוות שתלויות בארץ. ככה זה. יהושע העביר, רק רגע, יהושע העביר את בני ישראל והכניס אותם לארץ, זה נקרא קדושה ראשונה. אתם תראו בגמרא, כל מקום שכבשו עולי מצרים, אלה שנכנסו ממצרים, מתחייב בתרומות ומעשרות. זה קדושה שיהושע עם עם ישראל התיישב בארץ, התחילו מצוות התלויות בארץ. אז לפני זה לא היו מצוות התלויות בארץ בכלל. זה נקרא קדושה ראשונה. מסביר הרמב״ם, תדע לך, שקדושה ראשונה היה באמת שיהושע הכניס את עם ישראל לארץ ישראל. מה קרה אבל? בא מלך בבל באיזה שלב והחריב את בית המקדש והגלה אותה מהארץ. הגלה אותה מהארץ, בטלה קדושה ראשונה. קדושה ראשונה התבטלה. היה קדושה לגבי מצוות, שארץ ישראל התחייבה במצוות, ברגע שהלכו לגלות אין מצוות יותר. לא חייבים במצוות בארץ ישראל, עם ישראל לא נמצא פה בכלל. הרוב גלו מהארץ. אז זה כאילו גם בעלות יוצאת מאיתנו. מה זה בעלות? כלומר, אנחנו, השם נתן לנו בעלות. לא, בעלות לא יוצאת, אבל אין מצוות, אין עם ישראל פה. הקדושה ירדה מפה. רגע, אבל מה זה בעלות? זה המצוות, זה כל העשייה. לא, אבל כתוב קדושה ראשונה בטלה שהלכו לגלות. קדושה ראשונה בטלה לעולם. לא, אני הבנתי את זה, אבל הבעלות שלנו על הארץ ישראל... בעלות, מה זה בעלות שאתה לא נמצא פה בכלל? לא, יש נפקא מינה, כי אם תגיד שזה כן, רגע, שאם תגיד שהתבטלה, אז גם כשיצאנו 2000 שנה, זה גם התבטל. נכון, בעלות לא התבטלה, לא התבטלה, לא התבטלה. אם אומרים ככה, זה... לא, בעלות לא התבטלה, אתה בעל הבית, רק גירשו אותך מפה, אתה בעל הבעל הבית. לא, בסדר, בסדר. יש קדושה ויש בעלות. אנחנו טוענים על הר הבית, הם בנו שם את המסגד הזה, המוסלמים, הם גירשו אותנו משם. מתי הם בנו את המסגד הזה, בהר הבית? אז הם פתאום בעלי בתים, הם לא בעלי בתים, גירשנו אותנו משם. אנחנו בעלי בתים פה, זה בית המקדש שלנו היה שם. גירשנו אותנו משם, אז מה אתה? בגלל זה אנחנו לא בעלי בתים? כן, זהו. לא, אבל אני מדבר, הקדושה שאתה מדבר בגמרא, זה קדושה מסוג אחר לגבי קיום מצוות. זה סוג אחר של קדושה. זה תלוי שעם ישראל נכנס לארץ. ראו לך רק משהו צדדי. אחרי מלחמת ששת הימים, היינו, אתה זוכר, כל פעם כאלה ערבי רעיונות וכו', כן. והיה סופר אחד, משה נתן, כתב ספר ירושלים שלי. כן.
קראתי אותו, ובאחד הפרקים הוא כותב שבשנת כך וכך וכך יהיה רעידת אדמה והר הבית ייחרב. אז כל אחד אמר, אני הייתי אחד מה ששמעתי, אני אהיה בן 50 ואני אהיה בן 40 ואני אהיה בן 70 וכל אחד ככה. עכשיו, אתה זוכר לפני איזה 15 שנה שאמרו שצריך להיות רעידת אדמה והמקובלים הלכו עם הליקופטר. כן, כן, עשו סיבובים, סיבובים. זה היה התאריך. כן, טוב. לא הייתה. תשמע, אני מסביר שתי קדושות לארץ ישראל. יש קדושה שנכנסו לארץ בקיום מצוות. תראה, הלכו לגלות, אחרי זה, בתקופת עזרא, כורש נתן רשות עוד פעם לבנות את בית המקדש. אז עם ישראל חוזר מבבל לארץ ישראל עוד פעם. מקים את בית המקדש מחדש. לזה קוראים קדושה שנייה. בא עזרא עם איזה קהל מבבל, עוד פעם חזר לארץ, אז זה קדושה שנייה נקרא. אז קדושה שנייה יש מחלוקת אם היא קדושה לעולם, או שהיא גם כן בטלה אחרי שבא רומא וחיבה את בית המקדש השני. עוד פעם גירשו אותנו מכאן. תבין, זה יתבטל או לא יתבטל. אבל כל הקדושות האלה, קדושה ראשונה, קדושה שנייה, זה מדבר לגבי קיום מצוות, קדושה שיוצרת מצוות. אז יש דבר שנקרא קדושה סגולית, סתם העסק כאן, האוויר קדוש כאן, תבין. יש קדושה שהיא גוררת לקיום מצוות. יש שני סוגי קדושות יש. אז איך ההשלכה לירושלים? רגע, עכשיו גם בירושלים כנראה, לפני שאני קורא את הרמב״ם, אני מנסה להסביר את זה, יש כנראה, גם לגבי הר הבית או הר המוריה, יש קדושה סגולית. כתוב ברמב״ם, הלכות בית הבחירה, אתם יכולים לראות את זה ברמב״ם, שמסורת בידינו, ככה הוא כותב, מסורת זה מחזל, שבהר המוריה הייתה עקדת יצחק, על ההר הזה, אתה שומע? על הר המוריה נוח הקריב קורבנות, זה מסורת. נוח יצא מהתיבה, הקריב קורבנות. איפה עשה את זה? המסורת בידינו זה היה על הר המוריה. יש שם רשימה, מה המסורת? מסורת זה נפסל מדור לדור, ככה זה היה. ההר הזה יש לו קדושה סגולית. היו מאורעות על ההר הזה עוד הרבה לפני בתי המקדש. המקום הזה היה ידוע גם לאברהם אבינו, שאומר, הר יראה, הר המוריה, הוא מסתכל, והיה את המקום מרחוק. איפה המקום הזה? מה המקום שראה אברהם לעשות את העקדה? הוא ראה את המקום, זה נקרא קדושה סגולית שיש גם לירושלים. זה קדוש, קדושה כללית כזאת מאז ומעולם. זה דבר אחד. ב', יש קדושה של ירושלים לגבי קיום מצוות, זה משהו אחר. שבנו את בית המקדש, כן, והאומר שהשכינה ירדה, והתחילו להקים שם קורבנות, אז זה מחייב שם מצוות, קורבן תקריב רק שמה. את הקורבנות אתה אוכל רק במקום הזה, אתה לא גולש במקום הזה בכלל. זה קדושה נוספת, קדושה לגבי קיום מצוות, שיש לירושלים. זה כמו שבארץ ישראל יש קדושה לקיום מצוות, וקדושה כללית, אותו דבר בירושלים. זה מה שקיים. אני אמרתי באופן כללי, לא להתבלבל במושג קדושה, כל מיני סוגי קדושה יש, ואתה אומר שזה קדוש. עכשיו בואו נראה את הרמב״ם, בהלכות בית הבחירה, איך הרמב״ם מבין כאן את העניין של קדושת ירושלים, ומה ההבדל בין זה לבין קדושת ארץ ישראל לפי הרמב״ם? מה ההבדל? מה ארץ ישראל קדושה, ירושלים קדושה, יש הבדל בקדושות האלה? או אין הבדל, אז אני לא אקרא את הכל. המשנה בעצמה אומרת, לא יש מקודשת מארץ ישראל. הנה, מה שאתה אומר, המשנה היא לפניי כאן, המשנה הזאת. יש משנה, הוא מבין, במסכת כלים, יש משנה שאומרת, משנה עכשיו, 10 קדושות הן, זו למעלה מזו. יש משניות, יש 10 קדושות. למשל, דוגמה, לא אקרא את הכל. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות. רגע, אור, שואלת הגמרא, היא שואלת את השאלה שלי, מה הקדושה? איזה קדושה יש? ומה היא קדושתה? שמביאים ממנה עומר או ביקורים ושתי הלחם. מה שהם מביאים מכל הארצות. הנה דוגמה. עוד מעט יהיה שבועות, יש קורבן ביקורים, יש קורבן שתי הלחם בשבועות. מאיפה מביאים את החיטה? רק מארץ ישראל. אם תביא מחוץ לארץ, אתה לא יכול להקים את הקורבן הזה. אז אתה רואה שהארץ מקודשת יותר מכל הארצות. יש על חשבון ארוך ארוך, מה יותר קדוש? בסוף הוא מגיע לירושלים. גם בירושלים עצמה, בהר הבית, יש דרגות של קדושה. למשל, דוגמה, לפנים מן החומה מקודש יותר קדוש מאשר מחוץ לחומה. חומת ירושלים העתיקה, זה החומה שבנה דוד. אז מה שמפנים מן החומה זה יותר קדוש. מה זה קדוש? למשל, אוכלים שם קודשים קלים. אתה יודע שקודשים קלים, שלמים, אוכלים בתוך החומה. או מעשר שני. אתה מעלה לירושלים, מאיפה אתה אוכל את זה? בתוך החומה, לא מחוץ לחומה.
זאת אומרת, מחוץ לחומה זה פחות קדוש מה שבתוך החומה. אתה רואה את זה כן במשנה. יש דרגות של קדושה, אבל זה קדושה לגבי קיום מצוות. נכון? אתה מקיים מצוות, אז בירושלים תלוי איפה אתה מקיים את המצווה. יש מצווה דווקא שם תקיים, ולא לא מחוץ למקום הזה. וכולי וכולי, זה משנה מסכת כלים. בסדר. עכשיו נראה... סליחה, לפי זה, זאת אומרת, הקדושה של המצוות לא קיימת, כי אין את ירושלים ואת מקדש היום? אין קורבנות היום, אולי שלא קיימת. יש לך קורבנות היום? אתה אוכל מסר שני בירושלים? כן, זה קדושת הארץ. לא, עושים את רבנן, לא מהתורה. זה לא מהתורה בכלל. זה תלוי שעם ישראל, רוב ישראל נמצאים בארץ. זה לא תלוי בית המקדש. לא, יש תנאים, אתה תקיים את המצוות האלה. רוב ישראל לא נמצא בארץ ישראל. זאת אומרת שאם יהיה ראש ארץ להם... אם יהיה, כן, זה עם התורה. זה לא תלוי בבית המקדש, זה מה שאני אומר. זה בארץ ישראל, נכון? אז למה כן שיהיה בית המקדש? תרומות ומעשרות לא תלוי בבית המקדש בכלל, זה אין קשר. טוב, לא תלוי. לא תלוי, אתה תורם בבית שלך, לא בבית המקדש. אתה נותן לכהן פה, אתה לא צריך לנסוע לירושלים, לתת לכהן שם. עכשיו תראה, הרמב״ם, אם מי שרוצה להבין מה שקורה עם ירושלים, צריך ללמוד הלכות בית הבחירה, יש לו הלכות ברמב״ם, הרבה פרקים שם. מנסה להסביר את כל ההשתלשלות של ירושלים, הקדושה, מה זה בכלל? מה אומר הרמב״ם, נקרא קטע קטן. הרמב״ם שואל את השאלות האלה, חלק מהשאלות. שואל הרמב״ם, זה מופיע בפרק ז' בהלכות עבודה זרה. למה אני אומר במקדש ובירושלים, קדושה ראשונה קדשה לעתיד לבוא? דעת הרמב״ם שהקדושה הראשונה שעשו בירושלים, הוא מתכוון לקדושת הקורבנות והמצוות. שדוד בנה את בית המקדש, שלמה בנה את בית המקדש, אז הוא קידש את ירושלים, אז ההלכה, לפי דעת הרמב״ם, הקדושה היא תמיד נמצאת במקום הזה עכשיו. גם שנחרב הבית, כתוב, השמותי את מקדשכם. אומר הרמב״ם על הפסוק הזה, גם שיש ממש, שיש חורבן, זה נקרא מקדשכם, במקום קדוש. ככה הגמרא לומדת, ככה הרמב״ם גם פוסק להלכה. השמותי את מקדשכם, זה כתוב, מה זה השימות את מקדשכם? גם שאתם שוממים, זה קדוש, המקום קדוש. טוען הרמב״ם שהמקום הזה, שהיו בתי המקדש, שקידשו אותו לצורך הקרבת הקורבנות, זה קדוש גם היום, שאין בתי מקדש. השימות היא, זה שממה את מקדשכם, המקום קדוש. גם אמרנו, למה המקום קדוש? ולמה אתה אומר למשל שיהושע נכנס לארץ, ואחרי זה גלו לבבל, אז הקדושה הסתלקה. המצוות כבר לא קיימות בארץ ישראל. מה ההבדל בין קדושת ירושלים לקדושת ארץ ישראל? למה בירושלים אתה אומר המקום קדוש עד היום? ועד היום אסור להיכנס למקום הזה, חייבים כרת מי שנכנס למקום הזה, כי זה מקום קדוש ואתה תמה. זה ממשיך כל הזמן הקדושה שם. למה? למה הקדושה לא הסתלקה עם חורבן הבית? למה היא לא הסתלקה? כמו ששם יהושע הגלו את אלה שעלו ממצרים, תגיד, קדושה, גמרנו לה. למה המקום? אז הרמב"ם מונה. הוא אומר שההבדל הוא כזה, הוא אומר ככה, לפי שקדושת המקדש בירושלים, הקדושה שלה זה מפני השכינה. הוא טוען שהקדושה של ירושלים זה בגלל השכינה שהייתה שם. בית מקדש היה שכינה. הייתה שכינה בית המקדש. וכיוון שהייתה שכינה בית המקדש, ויש פסוק, אשימותי את מקדשכם, אני אעשה שממה, אבל הוא קורא לזה מקדשכם, זה עדיין מקדשכם, השכינה נשארה שם. הרמב״ם טוען שהשכינה שהייתה בירושלים היא נשארה, הקדושה נובעת מקדושת השכינה. אבל מה שקורה בארץ ישראל, שאני אומר קדושה ראשונה, זה שיהושע הכבש, זה לא קדושה שנובעת בגלל שכינה, אלא זה קדושה שנובעת בגלל שעם ישראל ברובו נמצא בארץ ישראל, וכתוב בתורה כי תבואו אל הארץ, עם ישראל נכנס לארץ, לכן זה מתחיין במצוות, לא בגלל שכינה. ברגע שסילקו את עם ישראל מן הארץ, הלכו לגלות, הקדושה הזאת בטלה. כי זה לא התחיל משכינה בכלל. הוא טוען, בקיצור, הרמב״ם טוען, שכל מה שקורה בירושלים זה נובע מהשכינה. זה נובע מהשכינה. בגלל שהשכינה הייתה שמה, היא לא מסתלקת. השכינה לא מסתלקת. לכן גם היום, דת הרמב״ם, המקום קדוש. אין, השכינה... אבל זה רק הר הבית, זה רק העיר העתיקה. כן, זה רק העיר העתיקה, נכון. רק החומה ששלמה קבע שם, דוד ושלמה קבעו שם את החומה מסביב, זה נקבע על פי נביא, השטח. אבל... כן, בית ראשון, נכון, חומת בית ראשון, נכון, זה מה שקובע. יש שם מקום של החומה. נכון, מראים לך איפה החומה היום גם כן, שרידים של החומה הזאת מבית ראשון. יש מחלוקת בדיוק, מה זה העיר העתיקה היום, איפה, מה זה כולל? זה מחלוקת בין רבנים אחרונים. יש מפות,
כל מיני מפות, הרב טיקוצ'ינסקי, זה את האדם, מכיר את הלוח שלו, הוא טוען שגם הרובע היהודי היום, מה שנקרא הרובע היהודי, וגם הרובע הארמני, אם אתה מכיר שם, יש הרובע הארמני ממעל הכותל, זה גם בתוך העיר העתיקה הקדושה. זה העיר העליונה, הייתה העיר העליונה. ככה הוא טוען, יש כאלה אומרים, זה לא היה בעיר העתיקה הקדושה בימי התנ"ך, הוא טוען שלא. יש מחלוקות איפה עובר הגבול שם של העיר העתיקה, אבל העיר העתיקה זה מקום הקדושה. הרב, בקשר לבית המקדש, שזה השרת שכינה, השרת שכינה וזה בית של השם, זה הרי שני מושגים, גם רוחני וגם גשמי. לקדוש, לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא בנה בית מחומר, שהוא נמצא, לפעמים הוא לא נמצא. אבל הבית של הקדוש ברוך הוא הרוחני, הוא נמצא תמיד, הוא לא מתבטל. אז לכן, זה הקדושה נשארת. זה הרמב״ם, זה הרמב״ם. הרמב״ם, אתה אומר את הרמב״ם. בית המקדש. הרמב״ם, רגע, הרמב״ם טוען, זה הטענה של הרמב״ם. הוא אומר שהקדושה של העיר העתיקה נובעת מהשכינה. הייתה שם שכינה, היא נשארת. זה הרמב״ם. אגב, והיא לא מסתלקת. הרב"ד חולק עליו. תדע לך, הרב"ד זה שחולק על הרמב״ם. הוא אומר לא נכון, הוא טוען, תדע לך, הרב"ד טוען שברגע שנחרבו בתי המקדש, השכינה הסתלקה בירושלים. היא לא שמה. איפה? איפה הסתלקה? אתה למעלה, היא לא שמה. זה כבר לא קדוש. מה זה לא קדוש? לדעת הרב"ד, מי שנכנס להר הבית לא חייב כרת היום. אין שם שכינה. הוא אומר, אין בתי מקדש, זה הרב"ד. אין בתי מקדש, אין שכינה. אז אם נכנסת להר הבית, אתה לא חייב כרת היום. בכל להר הבית? בכל להר הבית, כן. הוא אומר, אתה עושה אולי איסור להיכנס, אבל זה לא איסור כרת בכלל. מה ההלכה? רובם פסקו כמו הרמב"ם. רובם, אבל רובם. תדע לך שדעת הרב"ד, זה כן תלוי בבית המקדש. אין בית מקדש, לא חייב כרת מי שנכנס לשם. הרמב"ם אומר, לא, היות והייתה שם שכינה, זה נבע מהשכינה, היא לא זזה משם. יש מאמר על הכותל המערבי, אתה אמרת הכותל, לא, לא, אין שכינה זזה מהכותל המערבי, יש מאמר של חז"ל כזה. זה מתאים לרמב"ם. השכינה נמצאת שם, וגמרנו, השכינות עם מקדשיכם, שם השכינה. זה הקדושה שלה, של ירושלים, בגלל שכינה. אז זה דעת הרמב"ם. אז רק הוא הסביר שאני אדבר על קדושת ירושלים נובע בגלל השכינה. טוב, עכשיו בקצרה, עכשיו יש לי שאלה אחרת. טוב, בסדר, בואו נגיד, הבנו את הרמב"ם, אם הבנו אותו. אני רק לא הבנתי את השאלה הראשונה שלי, למה בהר סיני הסתלקה השכינה? זה אני לא מבין את היום הזה. למה הר סיני לא קדוש? הייתה שם שכינה גם כן. לפי הרמב"ם, הר סיני היום קדוש, הר סיני נמצא במדבר סיני, יש הר כזה. למה הוא לא קדוש? הייתה שכינה, היה גילוי תורה שם, למה הוא לא קדוש? למה הוא לא קדוש? יש מצב שכינה, יודעים, ערבים אומרים שהם יודעים. זה מצב שכינה, שעתה. היא הייתה לשעתה. למה ברמוביה היא לא לשעתה? אז הרמב"ם לא אומר את זה מהפסוק הזה. אז הרמב"ם לומד את זה מהפסוק השימות את מקדשיכם, הוא קורא לזה מקדש גם שיש שממה, גם שאין בתי מקדש. זה הרמב"ם. דעת הרמב"ם, השכינה נשארה על הרמוביה. בסדר, גמרנו. אז זה נובע בגלל השכינה, זה בכלל, הקדושה נובעת בגלל השכינה. עכשיו, ברור שלדעת הרמב"ם, אז על איזה מקום חלה השכינה? איפה? מה שנקרא העיר העתיקה, הוא קורא לזה האגן הקדוש היום. מה זה האגן הקדוש? ידע, זה האזור של הר הבית ומסביב שם קצת, זה מה שקדוש. נכון, זה מה שקדוש. עכשיו יש שאלה אחרת, תגיד לי, יש לי שם. איפה שמשה רבין הוריד את הנעליים, הוריד את השם אמר לו... לא, זה היה בסנה, זה היה בסנה, בסנה משהו אחר. לא יודע אם זה המקום הזה, זה הר המוריה היה שם, לא יודע. מי אמר לך? מה פתאום? זה היה במדבר, זה לא היה בירושלים בכלל. הוא ראה במדבר את הסנה, בכלל מקום אחר. זה לא היה שם. משהו אחר. זה לא היה נעליים, כי אלוקים מתגלה אליו שם, אבל זה לא הר המוריה. עכשיו יש לי שאלה אחרת. טוב, אתה מוסכם עליך העיר העתיקה, בתי המקדש היו שם מקום קדוש, דוד תחם את המקום הזה. תגיד לי, בוא נגיד ככה, יש ראש עיריית העיר העתיקה. נניח שיש דבר כזה. היה עיר העתיקה, יש ראש העיר... הוא רוצה להרחיב את העיר, להגדיל את העיר. אתה יודע, היום גם מקובל, העירייה רוצה שטחים, נכון? הוא רוצה להרחיב את העיר. הוא רוצה לבנות שכונות מחוץ לעיר, להגדיל את העיר. רגע אחד, אז אם הוא מגדיל את העיר, גם מה שהוא מגדיל יש לזה קדושה? הוא יכול להכיל קדושה, אם הוא מרחיב את העיר, מגדיל אותה.
רוצה להגדיל את העיר. אז מה, ההגדלה גם כן תהיה קדושה או לא? כן, מתרחבת. הוא יכול אחרי, מה, אתה מתחשק לך להגדיל את העיר, אז אוטומטית אתה מגדיל את העיר? החלטת שהעיר תהיה פי שלוש מהגודל שלה. אז הכל נהיה קדוש? ככה אתה חושב. בית שמש. בית שמש, וזהו. בית שמש היא תהיה שייכת לירושלים, היא תהיה קדושה כמו ירושלים. הוא יגדיל את העיר. עכשיו תראה שזה לא ככה. עכשיו הגמרא דנה, זה נשמע, עכשיו תראה. אפשר להגדיל את העיר, להוסיף קדושה, אפשר או אי אפשר? עכשיו תראה, רגע. ברמות, נכון, נגילה כתוב שצריך להיות סמוך ונראה. אם אתה רואה את הר הבית משם, אז אתה יכול לקרוא מגילה. יש ברמות, מה? נכון, ברמות, יש מחלוקת על רמות עד היום, אתה יודע, מחלוקת בין רבנים. אם זה נקרא סמוך ונראה או לא, מחלוקת. אבל תראה עכשיו משנה במסכת שביעית. בשבועות יש כאלה לומדים בלילה משניות שביעית. תראה מה כתוב במשנה. אפשר להרחיב את העיר העתיקה, להחליט שהיא מתפשטת עד בית שמש. לא יודע. הכל יהיה קדוש. פתאום הפכת את חצי, חצי. יהיה קדוש כמו ירושלים? כן או לא? למה לא? למה לא? אתה תראה למה לא אתה. אני אגיד לך למה לא. אני בעד. טוב, עכשיו בוא נלמד שנינו משנה עכשיו. משנה מופיעה, זה פרק ב', משנה ב'. אתה לומד משניות, מסכת שביעית, לא שמים לב למשניות, אבל ככה זה. אין מוסיפים על העיר. זה מה שכתוב כאן. הכוונה על ירושלים, להרחיב את התחום של העיר. ועל האזרות. הרי בית המקדש היה האזרה, השטח שנקרא האזרה, אתה רוצה להגדיל אותה, אין מקום. עזרת נשים, אין מקום פה, תגדיל, רוצים להגדיל בתי כנסת. אין מוסיפים על העיר ועל האזרות, אלא רק, לא ראש העיר יחליט. במלך, אם יש מלך, תקשיב טוב, זה רמב"ם בהלכות שביעית שמה. מלך, נביא ואורים ותומים, צריך שיהיה הורים ותומים, מלך ונביא, ובסנדרין של 71. יש תקן איך עושים את זה, אי אפשר להגדיל את העיר. רק אם זה קיים, אתה יכול להגדיל את העיר. להוסיף לזה קדושה. ובשתי תודות, צריך להביא שתי קורבנות תודה. הוא מביא פסוק בנחמיה, כתוב, ועמידה שתי תודות גדולות ותהלוכות לימין מעל החומה. יש נחמיה פרק י' ב'. עכשיו תראה שהוא הקריב קורבנות תודה. הוא הביא קורבנות תודה, יש תקן איך עושים את זה. ונושאים שתי חלות גדולות מסביב למקום המקדש, יש, איך עושים את הגדלת העיר? צריך שיהיו הורים תומים, צריך מלך שיחליט על זה, סנהדרין שיהיו ביחד איתו. ובשיר, הלווים מלווים, עושים תהלוכה גדולה בשיר, כן, הלווים מלווים את הנבלים, צלצלים, והם שרים את המזמור, הרומים לך השם כדי ניתני וכולי וכולי. אתה שומע? עכשיו הוא מסביר ברמב״ם הלכות בית הבחירה פרק ו' הוא מתאר לך איך מגדילים עיר בתקן הזה אם אתה לא עומד בתקן לא, העיר לא מוגדלת בכלל אז כתוב כאן כיצד מוסיפים על העיר עושים בית דין שתי תודות לא, לוקחים עודים וכינורות מה שהכרתי אחר וכולי וכולי עכשיו תראה הרמב״ם מסכם אחרי הרבה הלכות שאומר כל מקום שלא נעשה בכל אלו בסדר הזה אם ראש העיר שם לא עשה את הסדר הזה שכתוב כאן. החליט להרחיב את העיר, אין קידוש זה גמור, זה לא קידוש, לא. וזה שעשה עזרא שתי תודות, בימי עזרא כבר לא היה מלך שם. אז איך עזרא עשה? הוא אומר, זה רק היה זכר לקידוש הראשון שעשה דוד. כתוב בעזרא, שעזרא כן קידש, עשה את כל העסק הזה, איך רבו עשה? היה חסר מלך, לא היה מלך שם בימי עזרא, לא היה מלך. אז למה הוא עשה? הוא עשה רק שיהיה זכר לקידוש הראשון שעשה דוד. זה לא היה ממש קידוש מה שעזרא עשה, בסדר, זה הרמב״ם. אבל הרמב״ם אומר שאם אתה לא עושה את הסדר הזה, זה סדר שלומדים מהפסוקים. הקידוש לא תופס, לא קידוש ושום דבר, אתה לא יכול. יוצא של הרחיב עיר להגדיל העיר, זה רק אם אתה עושה את הדברים האלה. לא עשית את הדברים האלה, העיר לא מורחבת. זה הכל. אז זה עוד חלק שאתה רואה כאן לגבי השאלה הזאת אם באמת אפשר להגדיל את העיר או אי אפשר להגדיל את העיר, כן אפשר או אי אפשר וכו' וכו'. טוב, זה דבר אחד. עכשיו נעבור רגע לדברי האחרונים, מה שאמרתי, טוב, אז נעבור לימינו עכשיו, עוד פעם. טוב, אז אני שואל את השאלה הזאת, הירושלים רבתי, מה שנקרא היום, כל השכונות סביב ירושלים, אז מה המעמד שלהם? איזה מעמד יש להם, מה זה? זה כן קדוש, לא קדוש, מי יגדיל את זה בכלל? זה ראש העיר טדי קולק, הוא הוסיף שכונות שם, מה הסמכות שלו להכניס קדושה בכלל? אגב, מה הקשר? יש קשר עם קריאת המגילה? קריאת המגילה, כתוב שאם זה סמוך ונראה,
מקומות שהם סמוכים ונראים, אתה יכול לקרוא אותם גילה. אז אין קשר. אז יש, לא, יש מחלוקת היום על השכונות האלה, גילה או מה שעברה, שאולי זה סמוך ונראה או לא סמוך ונראה, יש מחלוקת. אם קוראים אותם גילה לפי ירושלים או לא לפי ירושלים. סמוך ונראה. שם זה סמוך ונראה, בקריאת המגילה. אבל אתה, אבל אתה רואה, אי אפשר כאן להוסיף סתם להחליט שהכל העיר העתיקה. אתה יכול להחליט שכל שכונות בירושלים היום זה העיר העתיקה? לא. אתה רואה שלא, אין היום. לא מלך, לא מתומים ולא נביא. אז מה, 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 מה תחליט? להרחיב את המקום הזה? אין אפשרות. בכל זאת, אני חוזר לשאלה הראשונה של השאלה. אז מה, למה כולם רוצים לגור בירושלים? כל גדולי הדורות האחרונים שאפו לגור בירושלים, לא בתוך העיר העתיקה. אגב, יש עוד הלכה, מסכת כתובות, סוגיה שלמה, שאם יש ויכוח בין בן לאשתו, אז קופים, אחד רוצה לגור דווקא בירושלים, אחד מהם, והשני לא רוצה. מכריחים את זה שלא רוצה לגור בירושלים, אתה שומע? קופים את זה, אחד מסרב, בן רוצה לגור בירושלים, אשתו לא רוצה. נו, למי שאומר, או להפך, האישה רוצה, בן לא רוצה. מכריחים את זה שלא רוצה. אז אתה רואה גם לפי הגמרא הזאת שיש עניין מיוחד לחוף אדם לגור בירושלים, אתה רואה שזה קיים. שאלו שם את אחד מרבני ירושלים, שאומרים קופים, אז מה הכוונה? היא רוצה או הוא רוצה לגור בעיר העתיקה דווקא? בתוך העיר העתיקה? או גם אם הוא רוצה לגור בירושלים, הוא רוצה לגור לשכונה אחרת שם, אז נכריח את האישה לבוא לגור לשם. כן? יהיה לך מקרה, הבעל רוצה ירושלים, האישה רוצה קדומים. מה תעשה? איפה תגור? לפי הגמרא, קופים לגור בירושלים, ככה זה יוצא. כולל ירושלים, לא כתוב איפה בירושלים. אם לא יוצאים, ייתן כתובה, כתוב ככה. אבל כולל בירושלים, לא דווקא המקום של העיר העתיקה, נכון? אז מה זה? בקיצור... אמא שלי, זכרונה לברכה, הייתה כל השנים, למה לא נשארתי בירושלים? אבל האבא היה לו עבודה הוא עבד בצפון. בצפון. אז איפה היא גרה בסוף? איפה? אז זהו, היא גרה בקריות. בקריות, היא גרה בחיפה. ועברה לצפון, אתה רואה, הנה, מקרה. האמא רצה לגור בירושלים, האמא לא רוצה, לא יכול לגור שם. היא לא... מה תעשה? לא עברו כמה ימים שהיא הזכירה את זה, שהיא רצה להיות בירושלים. בסדר. קיצור, יש בגדולי האחרונים, דנים בעניין הזה, והם הם, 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 הם מביאים סברה שנקראת חיבת הקודש. יש מה שנקרא חיבת הקודש, ככה הם כותבים כולם, יש הציץ אליעזר. מה זה חיבת הקודש? יש עניין, בגלל חביבות של הקודש, אני אוהב את הקודש, אני רוצה להתקרב לקודש מה שיותר. יש מושג חיבת הקודש. אז הוא אומר, תראה, באמת, מה שראינו כאן את המקורות לפי הרמב״ם, באמת הקדושה, המקור של הקדושה זה בעיר העתיקה. בגלל בתי המקדש, בגלל מה שהיה שם, בגלל מה שעבר כל הדורות, אבל היות והמקום הזה, זה המקום, אז יש מקום שנקרא, מתוך חביבות אני רוצה להתקרב לזה מה שיותר. לפי זה יוצא שגם אם אני גר בשכונות של ירושלים שמרחוקות בעיר העתיקה, אבל אני מתקרב לקודש, חיבת הקודש. היה פה הרב נבלצד, נתן שיעורים פה, תלמיד של הרב שלמה זיין אוירבך, קראת בנקן מקדומים, היה מגיע פה לישיבה הרבה שנים. הוא אומר, הוא אומר שהוא שמע, הוא שמע מהרב שלו שיש עוד עניין, העניין זה נכון מבחינה מדינית היום. הוא אומר שתדע לך, היום יש את העיר העתיקה, אבל זה שבנו שכונות סביב העיר העתיקה, יש להם דין של שומר על העיר העתיקה. תאר לך, הם שומרות על מקום הקדוש. אז דע לך שאם לא היו שכונות, תדע מה היה המצב. תאר לך שהיו שכונות ערביות סביב כל העיר העתיקה, כל היה ערבי שם. כל השכונות. אז המצב של העיר העתיקה היה חמור הרבה יותר. הם מקיפים אותה בכלל. אבל הוא טוען, ככה טען הרב אוירבך, טען ככה. היות ובנו שכונות סביב ירושלים, הם מקיפים שם את העיר העתיקה, יש כל מיני שכונות שם, אז יש להם גדר של שומר, שומר על הקודש. אז הוא טוען שגם יש עניין גדול של לגור במקום ששומר על הקודש. אז אתה משתתף בקודש. שם גם קדושה של ירושלים. זה לא הקדושה של העיר העתיקה, אבל זה קדושה של שומר על הקודש. ככה הוא מגדיר את זה. אתה שומע, יש עניין שאתה שומר על העניין גדול לגור שם בתור שומר. אז אם אתה מחליט לבוא לגור בירושלים, תדע לך, אתה משתתף לפי הסברה שלו, אני אומר. לפחות אתה שומר על המקום של הקדושה. הוא קורא לזה שומר על שומר על הקודש. אחרים קוראים לזה חיבת הקודש, מתוך חיבת הקודש, נכון? אחד מביא גמרא, כתוב, הקונה שדה בסוריה, זה גמרא מסכת גיטין, כקונה בפרברי ירושלים. איך?
הקונה שדה בסוריה, הגמרא דנה על סוריה, מה זה סוריה? זה ארץ ישראל, לא ארץ ישראל. אז כתוב שם ככה, הקונה שדה בסוריה, כקונה בפרברי ירושלים. תסביר לו, מה זה פרברי ירושלים? לא, לפי המאמר הזה אתה רואה שיש מושג שנקרא פרברי ירושלים, זה לא ירושלים. עד דמשק. פרברי, מה זה פרברי? מה זה פרבר? פרבר זה סמור. אז אתה רואה שחזל העריכו את פרברי ירושלים, אתה רואה במאמר הזה. הקונה שדה בסוריה כקונה בפרברי ירושלים, אז יש עניין שנקרא פרברי ירושלים, יש דבר כזה. אז אתה שואל אם זה קדוש כמו המקור או לא, אני לא יודע מה להגיד לך, לפי השיעור הזה. אבל יש עניין לגור בפרברי ירושלים, כאילו קנית פרברי ירושלים, אבל לא כתוב כקונה בירושלים. אני גר יותר קרוב בפרברי ירושלים. זה פרברי קדומים, זה בעלי פרברי. למה? תקנה קרקע בפונדוק, אתה פרברי קדומים. זה פרברי קדומים, בפונדוק. אז יש עניין של פרברי ירושלים, זה כתוב במאמר חז"ל. הם מסרים ליישובים, הם שומרים שלא נתפתח. הרב, בכל אופן, משכל הדורות, שכל ההיסטוריה, הדבר שהכין את עם ישראל, את היהודים בכל מקום בעולם, זה היה ירושלים, המילה ירושלים. המושג הזה הוא קיים מאז ומתמיד. כן, אני רק שאלתי מה הקדושה בירושלים, מאיפה התחילה הקדושה שם? שאלתי אותה השאלה הזאת. למה ירושלים לא מוזכרת בתורה? איך יכול להיות דבר כזה? העיר הקדושה שלנו לא מופיעה בתורה. איך יכול להיות? זו שאלה שאני, אין לי פתרון. הסופית לשאלה הזאת. איך זה יכול להיות שלא מופיע בתורה? אני בטוח שזה מופיע, לא מופיע, לא, לא מופיע, תמצא אותה. תראה לי איפה זה כתוב. איפה כתוב ירושלים בתורה? לא כתוב. לא, מילה ירושלים לא כתוב. מה? לא כתוב ירושלים, איך יכול להיות? זה העיר הקודש והתורה הקדושה, שזה לא מופיע בתורה דבר כזה. איך יכול להיות? יש קושיות שאנחנו מבינים, אני לא, תשמע. לא יודע, מה אני אגיד לך? בסדר. הדבר סמוך לעין. בסדר. יש לו ברכה. נכון. אני אסיים מה ששמעתי פעם מהרב נריה, זה צהר. ממי? הרב נריה. אני הייתי תלמיד שלו, לא משנה, אני שמעתי מאוד, פעם ביום ירושלים. הוא הביא, יש שתי דרשות חז"ל. כתוב, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. זה פסוק בתהילים. מה זה חוברה לה יחדיו? שיר מפורש. כן, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. יש בה ירושלמי מדרש על חוברה לה יחדיו, ויש בה בבלי מדרש. אז דרשה אחת בירושלמי, נדמה לי, כתוב חוברה, זה עיר שישראל נעשים חברים זה לזה. ככה המדרש אומר. מה זה חוברה? מה מחבר שם? עיר שנעשה ישראל חברים זה לזה, זה דרשה אחת. יש דרשה שנייה שאומרת חוברה, משהו אחר מחובר שם. בבבלי, כתוב שם, ירושלים של מטה מחוברת לירושלים של מעלה. דרשה אחרת. יש גם שנקרא ירושלים של מעלה, זה הקדושה של ירושלים. אתה רואה את ירושלים, את העיר הזאת, תדע לך, אז אתה רואה את העיר, את הבתים, אבל זה מחובר למעלה, זה מחובר לירושלים עליונה קדושה. ירושלים של מטה מחוברת לירושלים של מעלה. אז בא רב נריה ואומר, תראה, הוא טען שזה לא מדרשים שונים אחד מהשני. שני המדרשים האלה, לכאורה זה שני דברים שונים. הוא אומר ישראל לשים חברים בזה לזה, וזה אומר מטה ומעלה. הוא אומר שזה תלוי אחד בשני. מתי ירושלים של מטה מחוברת למעלה? שישראל לשים חברים בזה לזה פה למטה. הוא אומר זה אותה דרשה. שישראל פה חברים בזה לזה, אם יהיה אחדות בעם ישראל, אז אתה תרגיש שירושלים נמצאת גם למעלה, לא רק למטה. אם אין אחדות בעם ישראל, אתה לא מרגיש את ירושלים של מעלה. זה נכון. זה נכון גם בימינו, זה נכון גם בימינו, דרשה, אז מה? ואולי אפשר להוסיף גם יש גם דרשה שאומרת שירושלים, מה זה שעור חבור היחדיו, שמחברת את ישראל לאבים שבשמיים. זה מטה ומעלה, זאת עוד דרשה, אתה יודע, נכון? בסדר. אמור לך, יש צייר מפורסם, רובין, פה בארץ. כן, היה צייר מפורסם. אז רובינס, השכן שלי שזוכר אותו. כן, כן, זוכר, אני זוכר אותו, נו, כן. בואי, הוא היה גם אצל בואי. לא, לא. הוא בנה שם, בנה את הבית של ליברמן. ליברמן. השכן שלי. כן, כן. היו לו שני ציורים של רובין, שמחבר, רואים, ירושלים של מעלה. באתה ומעלה. מדרגות, מדרגות, מדרגות של מעלה, עם ציור של בית המקדש. זה תמונה. אני קניתי אחד התמונות. זה עולה הרבה כסף התמונות שלו. יפה. לא, הוא צייר ידוע. כן. כן, בטח. לא, הוא מעט מזמן, אבל התמונות שלו שוות הרבה כסף. כן, כן. אז תראה, זה... אגב, מה זה אתם שרים יא ריבון בשבת? חלק שר. מה זה יא ריבון? כתוב... עטרתי יחדון רוחין ונפשין. זה חלק מיא ריבון, מה זה?
עתרתי למקדש יתום ולקודש קודשים, נחזור לירושלים, עתרתי ויחדון רוחין ונפשין. מה זה יחדון רוחין ונפשין? מה זה? מתחברים, יחדון זה יחד. זה הפשט בפזמון הזה, של ישראל נג'ר המצפת. עתר, מקום, ביחדון, ביחד, מתחברים רוחות ונפשות. אז אתה רואה גם לפי הפזמון הזה שירושלים יש לה תכונה של חיבור, חיבור. הרב נריה עוד אמר שיש בגמרא, ירושלים לא התחלקה לשבטים. עם ישראל חילק את ארץ ישראל לפי שבטים. למי שייך ירושלים? איזה שבט? לא, לא, לא התחלקה, לא נכון, לא שבט. לכולם. רק המקדש, כאילו. כתוב ירושלים לא התחלקה לשבטים, זה לא שייך לכולם. בית המקדש בחלקו, אבל העיר ירושלים, העיר ירושלים שייכת לכולם. כולם ביחד שם, זה לא שייך לשבט מסוים. זה אחד הסיבות של השאלה הראשונה שלך. הסיבות שמה? יהודים איפה המקום, היו עושים מלחמה שבטים. שלא עשו מלחמה, לא גילו. רק החלות בחורים. אחרי שחלקו את הארץ, אחר כך יכלו להגיד איפה כל זה. הנביא אמר, היה נביא שאמר, קראת מגמר, זה נביא, הרבה נביא. נביא ואומרים מתורים. גם מוזכרנו בזמן, בסוף. ירושלים. כן, כן. טוב, שמע, אני בא לירושלים, אני נהנה, היום יש לי שלושה בנים שם בירושלים. אתה בא לשם, אתה יודע, מה שהולך, איזה בנייה, מה שהולך שם, לא תאמין. אומרים שכבר אין מקום לזוז שם, זה נכון. אתה בא, הרבה קומות, לא סתם בתים, בשכונות. פתאום אתה מסתכל למעלה, אתה לא רואה איפה זה נגמר. שמע, כל העיר בבנייה מסיבית, זה לא יומן. אתה רואה בבנייה, זה... בסופו של דבר, אני אבשר לכם, נולד לי נין, לפני יומיים. למה אני אומר את זה? מה צריך להגיד סיפורים? זה א', זה שמחה, ב', מודים לשם, מצווה להודות לשם ברבים, כך כתוב. קורבן תודה היה בפני רבים. אז אני מודה לשם, אמרתי את זה פעם קודמת, לפני חודש היה לי עוד נין שנולד. וזה מזכיר לי את השואה, זה הכל. הסבא שלי, אמרתי את זה פעם, סבא לא ראה נכדים. בנים הוא ראה, נכדים כבר לא ראה. לא זכה לראות נכדים. ואנחנו רואים נינים. זה סייעתא דשמיא השם. ברוך השם. תשמע, זה זכות, אני מרגיש ככה. זכות שאלוקים שופע עלינו, חסד השם מלמעלה, זה לא יאומן. רואים נינים, אתה יודע מה זה? הסבא לא ראה נכדים. בנים עוד ראה. למה היטלר שרף אותו? זהו. לא ראה, נכדים כבר לא ראה. ברוך השם שזה זוכים, ועוד הם גרים בירושלים, אתה בא לבקר אותם בירושלים, תשמע, זה הכל ביחד. אני את הסבא וסבתא שלי לא הכרתי, אבל את הסבא של אמא שלי הכרתי. הכרת, הכרת סבא, של האמא, צד האמא. לא, אצלנו איפה הוא. טוב, ברוך השם, נזכה כולנו לשמחות. מה, יש לי עשרה ממאה? מה? כן. טוב. זה טוב. אני אמשיך שבוע הבא.